אין לך שולחן, לך אל הנגר, לך אל הנגר, אם אין לך שולחן. נגר, נגר, נגר לי, נגר בעל מלאכה. במסור ובפטיש עובד נגר ככה. לי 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 לי. אין לך סנדל, לך אל הסנדלר, לך אל הסנדלר, אם אין לך סנדל. סנדלר, סנדלר, סנדלר לי, סנדלר בעל מלאכה. בפטיש ובמסמר עובד סנדלר ככה. לי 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 לי. אין לך מעיל, לך אל החייט, לך אל החייט, אם אין לך מעיל. חייט, חייט, חייט לי, חייט בעל מלאכה. במחט ובחוט עובד חייט ככה. לי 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 לי.